הורים יקרים, מה העניינים? איך? לא, לירן, מאפן. אז איך יהיה? הורים יקרים, ממש נעים פה, לא חמסין. בארץ ישרה ואתה מראה להם ככה, לא יפה. שיקנו, מה? טוב, בסדר. הורים יקרים, בוקר נעים. אתה יודע מה? יש לי רעיון. מה? בוא פשוט נראה להם איזושהי פעילות אחת יפה של כל שכבת גיל, של נוער ושל אבו, בגלל ש-SIT גם ככה נמצאים עכשיו בפעילויות בשכבות האחרות, ונסגור עניין, לא? תענו. יאללה, בוא. אבו דיי, בקם שי. כל הכיתות ח' שלנו מחולקים לארבע קבוצות ברחבי המחנה, ומתחרים במספר תחרויות לאורך היום. תחרות, שימו לב, ארוחת צהריים שקטה. 150 ילדים יושבים בדממה, ואף אחד לא מדבר מילה. אפשר לעשות גם בבית. והאדומים מנצחים את יהבו דיי. איזה חגיגות כאן בקם שי. מסיבת הספלשפה של הנוער, כולם לבושים חולצות לבנות והמדריכים משפריצים עליהם הרבה צבע. איזה טירוף כאן בנוער דק. שימו לב, המחזה הפליי המפורסם של ה-SIT של הסטאף אין טריינינג, המחזור השני. יאללה, היה אדיר, בוא נסגור עניין. רגע. מה עם הילדים? מה גם? מה הפעילות שלהם? מה, עכשיו גם צריך להראות להורים את הילדים שוב? בטח. אז אולי נבקש מאחד המנהלים של המחנה שיציג את זה. די כבר, אני עייף, יום ארוך. יאללה, בוא נראה. טוב, יאללה, נבקש. Hello, Camp USA parents. My name is Brad Finkel. I'm the associate camp director, and we're having an awesome time. Here's a little glimpse into what your kids are doing at Camp Shy.